40 נפשות, כיפושי הקדחת מוואדי פאליק, מה שהיום אנחנו קוראים נחל פולט, הציקו מאוד לאנשים מהחלשים. אז הקדחת התפשטה יותר ויותר, לכן הוחלט למלות סניטר תברואן שתפקידו ללחום ביתושים. אני נבחרתי, בגלל שידעו שבחוץ לארץ הייתי פעם סניטר. מכרתי את הגלה והסוסה שלי ונסעתי לראש פינה ללמוד אצל דוקטור מר. לאחר 14 יום של לימודים חזרתי מלא התלהבות. שמתי בכיס העליון של קבוצתי שתי מבחינות שעשו רושם צד לתושבים, אבל לא הרשימו בכלל את היתושים. הקדחת פשטה יותר ויותר. אנשים, מה היה להם קשה? אני התחלתי ככה לתפוס את היתושים בידיים, לאט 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 לאט, עד שלמדתי טוב להדביר אותם. וגם שכרתי עגלה והוצאתי את ההשפעה מהבתים. וגם טיפלתי במקומות איפה שנוצרו שלוליות קטנות של מים. לאט לאט התגברתי על היתושים. זה היה מפעל חיי. אני רק רוצה לספר לכם שברוך כבר 15 שנים מתנדב פה. אי אפשר לפספס. אז הוא יליד דרום אמריקה, הוא מהראשונים, מהגרעין הראשון שהקים את קיבוץ בחן. קיבוץ בחן זה דרום אמריקאי. הוא היה מהגרעין הראשון, כן. והוא מתנדב פה כבר 15 שנים, אז זה מתכון לבריאות. וואו, יפה. בוודאי, אני אומרת לו, מי בגיל 89 כל יום מוחאים לו כפיים? יש עוד מישהו כזה? אז ככה, באמת נתניה הופכת להיות למושבת פרדסים, כן? תראו, אתם מכירים את הדגל של עיריית נתניה? לא. תסתכלו, אני אראה לכם. מן הסתם, בחרו את הצבע הכתום. כי... לא בגלל שעכשיו זה באופנה, אלא... כי נתניה הייתה כולה כתומה, הכל היה פרדסים של תפוזים. באמצע יש לנו את הכחול של הים, ויש לנו את הפרח הלבן הזה, מישהו מזהה אותו? חבצלת, חבצלת, בדיוק, זה פרח שפורח על המצוק, של על רכסי הכורכר של אורך החוף ים, בקיץ. ככה זה פרח ששורד את הקיץ. ויש כאן את המגן דוד הזה, שאומרים שהוא מסמל את היהלומים, כי ברגע שהפסיקו פה עם התפוזים, בגלל שהיה משבר, אנשים עברו פה לעבוד ביהלומים. הגיעו אנשים מבלגיה שלימדו את התושבים בנתניה לעבוד ביהלומים. כך בעצם המושבה מתפתחת. ב-1948 היא העיר הראשונה שמקבלת מעמד של עיר אחרי הכרזת המדינה. נתניה מקבלת מעמד של עיר ב-48. תראו, היא היה לה אופי של עיר כבר.